טוב, שלום לכולם. אני רציתי להדגים לכם יכולת חדשה שיצאה בטבלו ממש החודש. וזאת יכולת להנגיש קצת יותר את המערכת לאנשים שקצת קשה להם ללמוד טבלו. אז בואו נראה איך באמצעות AI אנחנו יכולים לנתח בעצם את הנתונים שלנו. אני מראש הטענתי את הדאטאבייס של אתרי הסלולר שאנחנו גם ככה כל חודש מקבלים המשרד להגנת הסביבה ומנתחים אותו. הוא נמצא פה בצד שמאל, זאת רשימת העמודות. ועכשיו בואו ננתח אותו באמצעות AI. אז יש לנו פה כפתור נחמד. ופה אני פשוט מדבר איתו כמו שאני מדבר עם ChatGPT או Gemini שאתם מכירים, ובואו נתחיל לייצר נתונים. אז בואו נכתוב לו משהו כזה. כמה אתרי סלולר קיימים בשנת 2024. קצת חושב, יש לו זמן חשיבה. והוא נתן לנו מספר, הוא נתן לנו את המספר 89,651. איך אנחנו יכולים לוודא שמה שהוא נתן לנו זה תשובה נכונה? אנחנו יכולים לראות בעצם מה הוא עשה. הוא הוסיף לנו פה count של סוג האתר. נכון או לא נכון? בינתיים זה נכון. ותוקף המידע, נעשה דאבל קליק ונראה שהוא הציב פה מה-1 לראשון 24 עד ה-31 ל-12 24. עד כאן זה מעולה. עכשיו בואו נשאל אותו, הצג גרף של האתרים בכל חודש. בואו נראה אם הוא בעצם יעשה לנו ציר זמן לשנת 2024 לפי חודשים. אוקיי, נראה טוב. נראה טוב. הוא בעצם מציג לנו פה את כמות האתרים, פה תקופת הזמן, מציג לנו פה את הפילטר הזה. ובואו נעשה משהו כזה. הפוך לגרף עמודות. ומיד שהוא יסיים לעשות את הפקודה, אני בינתיים ארשום את הפקודה הבאה, תן צבע לכל עמודה לפי החברה. בואו נראה מה יקרה. ואני כבר ירוץ גם על הפקודה הבאה, כדי שנוכל לראות את זה קצת יותר ברור. הוסף תוויות נתונים של כמות האתרים. אוקיי? כמו שאנחנו יכולים לראות, כמובן, את הצבעים הוא כבר חילק לפי החברה. פלאפון, CMG ו-PHI, שוב, הוא הסתכל בעמודה, ראה שיש עמודה שקוראים לחברה, הוא הבין לבד שאלה החברות, למשל, כרגע הוא קצת פספס, כי הוא לא שם את מה שרצינו. הוא שם בתוויות הנתונים הוא באמת שם תוויות נתונים של מזהה אתר. רגע, אז למה זה לא עשה לנו? יכול להיות שפשוט אין לו פה מספיק מקום. בואו קצת נגרור את זה, ואז בעצם אנחנו לא רואים את זה. בואו ננסה לראות, נצליח. פשוט לא היה לו מקום, כלומר הוא הוסיף את זה ולא ראינו את זה. אז הנה תוויות הנתונים, אני משתמש פשוט במסך קצת קטן, אבל הנה הוא עשה את זה. עכשיו בואו נעשה משהו יותר מעניין. הצג רק אתרים בירושלים שהם מסוג דור 5. בואו נראה כמה הוא חכם. תן לו קליק. בעצם יש לנו פה כמה, יש לנו פה גם תחום שיפוט, גם רשות מקומית וגם עיר. אני מניח שהוא יבחר עמודה אחת מהם, והוא יבחר בה את ירושלים, זה קשור לבסיס הנתונים שלנו. ויש לנו פה עמודה שנקראת דור 5,
אוקיי, שימו לב רגע, הוא שואל אותי פה שאלה. קשה לו להחליט מה זה דור 5, והוא מבקש את העזרה שלנו. אז אני יכול ללחוץ פה add filter, ואז הוא ממש יציג את הפילטר, אבל אני לא רוצה. אני רוצה להסביר לו במילים מה זה דור 5. אז הצג רק אתרים שעמודת דור 5 היא כן. אוקיי, ככה הגדרנו את זה, ככה הגדרתי את בסיס הנתונים. אם אתר הוא דור 5, אז העמודה הזאת צריכה להיות כן. אז בואו נראה אם זה יעבוד לנו עכשיו. מעולה. אנחנו רואים שהוא נוסף פה פילטר של דור 5 שהוא שווה לכן. ועכשיו נעשה לו הצג רק אתרים בירושלים. לא פתחתי איתי. ונראה כמה אני אפול עכשיו או לא. נקווה לטוב. בבקשה, הוא פילטר לפי עיר ירושלים, זה בסדר גמור, יש פה כמה אפשרויות, הוא בחר אחת מהן. והנה, קיבלנו את כל אתרי הסלולר בדור 5 בירושלים לשנת 2024, מחולק לפי חודש, מחולק לפי חברה, ולא עשינו כלום, רק כתבנו בעברית. אז אני מקווה שאהבתם, ואם כן, דברו איתי. ביי.